אנחנו בנפש הפרשה, בעזרת השם, לפרשת במדבר. וכמובן, באופק יום ירושלים, ואנחנו גם אחרי יום העצמאות, זמנים עם הרבה דגלים, נקרא לזה ככה. וגם בפרשה שלנו צף ועולה נושא הדגל, ואני רוצה שנדבר, דגל או דגלים, שנדבר, נלמד עליו לפי הוראת אדמו"ר הזקן, צריך ללכת עם הזמן. כן? אז הזמן זה זמן של דגלים, נכון? כל הארץ, דגלים דגלים, עם רוקד, גלים גלים, עם שמח, תו צוהל, חג היום לישראל, כתב, עד כאן. בדרך כלל אם תשמעו שיר ילדים ותגידו לוין קיפניס, כנראה תהיו צודקים, הוא אחראי על רוב השירים. טוב, התורה מדגישה פעמיים בצורה די רצופה את הסיפור של הדגלים. וחנו בני ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו לצבאותם, והלווים יחנו סביב למשכן העדות ולא יהיה קצף על עדת בני ישראל, ושמרו הלווים את משמרת משכן העדות. זה פעם אחת, ואז באמת כתוב שעשו את זה. ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה כן עשו, ומיד אחר כך, בפרק ב', שוב פעם, וידבר אדוני אל משה למור, ולאהרון למור, איש על דגלו באותות לבית אבותם, יחנו בני ישראל מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. ואחרונים, קדמה מזרחה, דגל מחנה יהודה וכו' וכו'. לפני שניכנס כאן לעומק העניינים, אני רק מבקש שנדמיין את הסוגיה. בסדר? נדמיין את התמונה. אנחנו נמצאים בסך הכל, ספר במדבר, מתחיל תנועה בכף באייר של השנה השנייה לצאתם ממצרים. הם יצאו בניסן והם בכף באייר. אז תחשבו על הפער הזה בתוך שנה אחת. לפני שנה הם היו עבדים נרצעים, שלא היה להם לא, כמעט אפילו לא היה להם שם. היו מספרים. וכעבור פחות משנה, מי שהיה בא ומצלם את מחנה ישראל, היה רואה הכל מסודר, סדר תנועה, כל שבט עם דגל, וכל שבט גם איזה מחנה, ואותות, וחצוצרות, והמשכן באמצע, משהו מחנה מפואר ומסודר ומלכותי כזה, שהולך וצועד בסדר תנועה מדהים, תוך שנה. כלומר, אפשר להגיד שחלק מהסיפור של החירות, זה השמאל ימין הזה. ובאמת, לא הבאתי כאן, אבל יונתן מתרגם, איש על מחנהו ואיש על דגלו, כן? אז מחנהו הוא מתרגם אשרתה, ודגלו הוא מתרגם טקסיה. כאילו הטקסיות, כמה שהיום נוטים לזלזל בזה, כל הטקסים, וזה, מעביר את הדגל ההוא לדגל הזה, וכל... טקסיות היא ביטוי של איזשהו, אומרים באנגלית, דיגניטי. דיגניטי זה כבוד עצמי. כן, עבד אין לו דיגניטי, אין לו כבוד עצמי, הוא זלזל בעצמו. ובן חורין יש לו כבוד עצמי. אז הדגליות הזאת, הדגל, הוא אירוע. הוא אירוע חשוב מאוד. בעצם הסדר וההתנופפות אותי ברוח והנשיאת הפנים, אנחנו רואים שדגל זה לא המצאה ציונית, כן? אלא כבר לעם ישראל היו דגלים. אגב, אם אנחנו עושים את החשבון, אם כבר דיברנו על דגלים וציונות וכל זה, אז הרי לכל שבט יש צבע של דגל. והצבע של הדגל זה גם לפי הצבע שלו בא באבני החושן, נכון? נכון או לא? יפה. אז מה זה דגל המדינה? איזה שבטים? מה זה כחול ולבן? מי אמר יהודה פה? מה? מה? לא. לא יהודה. מה זה כחול ולבן? מה? לא. טוב, אני לא אעשה לכם את החידה יותר מדי קשה. זבולון, זה האבן שלו, זה יהלום. ויששכר, זה ספיר. הרי יש ארבעה טורי אבן, אחרי נופך ספיר ביהלום, תרשיש שום וישפה, לשם שבוע ואחלמה, נופך... אודם פדידה ברקת, כן. לא אמרתי את זה לפי הסדר. אודם פדידה ברקת זה הראשון, ראובן הוא אודם, כולי. יוסף הוא שועם, תרשיש שום וישפה זה האחרון. נופך ספיר ויהלום. ספיר זה זבולון, זה יששכר, ויהלום זה זבולון. ספיר זה כחול ויהלום זה לבן. אז יוצא שכל הסיפור של מדינת ישראל זה החיבור הזה בין יששכר לבין זבולון. זבולון הוא המסחרה, כל העניינים של העשייה, ויששכר זה לימוד תורה, והחיבור ביניהם, החיבור הטוב, קשור לחוק הגיוס, כן, אני יודע, החיבור הטוב, העין הטובה, שכל אחד מבין את המקום ואת הערך של זולתו, זה הסיפור של צבעי דגל המדינה. כמובן שלא יודע אם הרצל או נורדו שהציע את זה חשב על העניין הזה, אבל גם בלי שחושבים זה עובד. אז קודם כל יש כאן איזה עניין של טקסיות מאוד מאוד מיוחד. אבל על גבי הדבר הזה,
הזוהר הקדוש, אנחנו עדיין באור של רבי שמעון, הוא וגם רשי בעצם, עוד בדף לפני שהבאנו את הזוהר רשי, מספרים שהעובדה שישנם דגלים, זה לא רק לתפארת היופי ותפארת ההתנופפות וכולי, זה מייצר איזה שלום פנימי בתוך המחנה. זה כתוב כמעט בפסוקים, כן? איש על מחנהו ואיש על דגלו לצבאותם. כלומר, כל אחד יש לו איזשהו מקום. ורשי אומר, אחרי זה כתוב איש על דגלו באותות, רשי אומר באותות, כל דגל יהיה לו אות, מפה צבועה תלויה בו, צבעו של זה, לא כצבעו של זה. צבע כל אחד כגוון אבנו הקבועה בחושן, ומתוך כך יכיר כל אחד את דגלו. כאילו יש כאן איזה סידור כזה, שכל אחד מכיר את המקום שלו, והדבר הזה מביא לשלום. דבר אחר, באותות לבית אבותם, באות שמסר להם יעקב אביהם, כשנסעו במצרים וכו' וכו'. ובאמת הזוהר, שהזוהר הזה הוא זוהר בפרשת במדבר, ורק למען הצדק ההיסטורי צריך לדעת שבשנת תשעים כף זין, שזו השנה שבה שוחררה ירושלים, עיר קודשנו ותפארתנו, שנאמר, והיה לעת ערב יהיה אור. ואומרים המקובלים שלעת ערב יהיה אור לפני הופעת האור של האלף השביעי, כלומר אחרי 6,000 שנים של היסטוריה מתחיל האלף השביעי, עוד כבר לעת ערב יהיה אור. עין רש בית שנים לפני האור יתחיל לנצנץ האור. כמה זה? 272 שנים לפני בו האלף השביעי, בשנת 5,000, כן, האלף השביעי זה בעצם שנת 6,000. אז בשנת 5,728. שזה שנת תשעים כף ח', כלומר ירושלים נכבשת בתשעים כף זין באייר, ובתשעים כף ח' כבר מאיר האור. בסדר? ככה כתוב, היה לעת ערב יהיה אור. אז הזוהר הזה זה זוהר שכרגע נלמד, שאמרו אותו בכל בתי הכנסיות, למדו אותו איפה שלומדים זוהר, בשבת במדבר שקדמה למלחמת ששת הימים. כי באותה שנה בתשעים כף זין זה היה כמו השנה. כף ח' באייר יצא, שבוע כף ח' באייר יצא אחרי פרשת במדבר. שבת היה שבת במדבר, ביום שני היה כפווה ויער פרצה המלחמה, וביום רביעי של שני המאורות הגדולים, כפחת ביער שוחררה ירושלים. בסדר? אתם לא זוכרים כי לא הייתם, אבל אני שהייתי גם לא הייתי, אז אני כן זוכר. לא רק שלא הייתי, אלא אפילו ההורים שלי עוד לא היו נשואים. אז זה בכלל... אבל כולנו היינו שם. אז תראו מה אומר הזוהר, מדהים. זוהר על במדבר, כן. ישבו אנשים, זקנים ירושלמים בירושלים ב... שבת אחרי צהריים, בין מלחה לערבית, קוראים זוהר, והם לא יודעים שהם קוראים את מה שהולך להיות ביום רביעי עוד 4 ימים. איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל. רבי אלעזר פתח ואמר, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה. יהיה פה איזה שמחה בירושלים. כמה חביבה אורייתא כמקודש הבריחו, התורה חביבה, דה בכל אתר דמילה דאורייתא השתמעו, קודש הבריחו וכל חנין דילי, כולו צייטין למילולי, כולם מקשיבים לכל התורה. וקודשא בריך הוא עתי לדי רעימי, עדה עוד הכתיב, בכל המקום אשר אזכיר השמי וכו'. אני קורא את זה קצת מהר, כן? תח עזי, בואו ראה, פיקוד האורייתא עילאין אינון לעילה, עתי ברנש ועדבית פיקוד החדה, ההוא פיקוד הקיימא כמקודשא בריך הוא מתעת רקמי. כלומר, ואמר פלניה עבד לי ומפלניה ענה. אם אדם עושה מצווה בעולם הזה, המצווה עולה כלפי הקדוש ברוך הוא ואומרת לו, אני המצווה שעשה פלוני. עולה לפני הקדוש ברוך הוא ומספרת לו שהוא עשה אותה. דעה בכל מילה, סליחה, ברח לי, בגין דעי הוא איתר ללילה, הוא כאילו מעורר את הכוח הרוחני למעלה, כגוונה דעי הוא איתר לילה תתה. אכילה מאיתר לילה, ואביד שלמה לילה ולתתה. כמו דעת אמרת, או יחזק במעוזי, יעשה שלום לי, שלום יעשה לי, יעשה שלום לי לילה, שלום יעשה לי לתתה. כלומר, כשאדם מקיים איזושהי מצווה, וזה ברור שהזוהר מדבר כאן על מצוות עשיית דגלים, הוא עושה שלום בעולמות. אז באופן ספציפי הזוהר מדבר על כך שעשיית הדגלים מעוררת איזשהו שלום למטה, שמעוררת השלום למעלה. בסדר, אנחנו, תחשבו שאנחנו איזה מין בובה תלויה על חוטים, אבל הפוך. במקום שיחזיק אותנו מלמעלה, אנחנו מפעילים מלמטה את מה שלמעלה. אז אם קורה כאן בארץ שלום, אז זה מעורר שלום גם למעלה. ממשיך הזוהר ואומר, שמחו את ירושלים, למה? בגין דחדווה לא השתכח, לא נמצאת שמחה, אלא בזימנה דישראל קיימה בארה קדישה. ישראל על אדמתם. דתמן, שם בארץ ישראל, התחברת איתתה בבעלה, מתחברת השכינה בקדוש ברוך הוא, וכדין וחדוותא דכולה, חדוותא דלעילא ותתא, בזימנא דישראל, או השתכחו בארע קדישא, כשישראל לא נמצאים בארץ ישראל, אסיר ליה לברנש למלך, אסור לשמוח. אי אפשר, אסור לשמוח. ולאח זכד ולראות להיות שמח, בכתיב, שמחו את ירושלים וגילו בה, גילו בה דייקה. אז יש כאן
הזוהר אומר איזשהו תהליך שכרוך בשמחה בארץ ישראל ובירושלים. אנחנו יודעים שירושלים עושה כל ישראל חברים, וירושלים... עכשיו, בלי ספק, ירושלים זה העיר עם הכי הרבה דגלים בארץ, כן? יש פה בגלל מוסדות המדינה. וממשיך הזוהר ואומר, רבי אבא חמה חד ברנש דאב חדי בבטרוניה בבבל, ראה מישהו שמח בבבל, בתש בנתנו ביתה. אמר, שמחו את ירושלים, כתיב. בזינו עד ירושלים בחדווה, באי ברנש למח, למה אתה שמח? כשירושלים חריבה, נתנו ביתה. אבל עזר דתעמד, אמר, שמחו את ירושלים. אני עוד הכתיב, עבדו את השם בשמחה. כתוב אחד אומר, עבדו את השם בשמחה, וכתוב אחד אומר, עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. מהי בין אי לאי? אלא כאן, שמחה, בזימנה די ישראל, שרן בער הקדישה, וכאן, בזימנה די ישראל, שרן בער האחה. כן? כאן שישראל שורים על ארץ, בארץ הקודש, וכאן, כשהם שורים במקום אחר. אז יוצא שיש איזשהו, הזוהר הזה שבעצם התרים, ניבה, צפה, את שמחת ירושלים שתהיה ארבעה ימים אחר כך, הוא גם מספר ששמחת ירושלים היא לא סתם שמחה, אלא שמחה של שלום. יש איזה של, שלום, איזשהו שלמות. אז כאילו, אני מבין, אם אני מבין נכון, שהזוהר בעצם אומר שמחנה עם ישראל במדבר, איש על דגלו לבית אבותם, כל אחד חונה, כל אחד זה, הוא בעצם בחינת ירושלים. כי באמת זה ככה. תחשבו שהמחנה הוא בליבה שלו נמצא המשכן, וכולם מסביבו. זה הדבר הכי דומה לירושלים שיש. כן, בירושלים במרכז נמצא בית המקדש, וסביבו כל עם ישראל חונה. אז יש משהו בחנייה הזאת על הדגלים שמייצר שלום. מה? מה הסיפור של הדגלים? זה נראה לנו בסדר, דגלים, דגל, בעד כזה, מיוצר בסין אולי היום, אני יודע מה. דגל, עניין, דילוגוי על האהבה. אז הפרשנים מביאים כאן הרבה מאוד הוכחות לחשיבות הדגלים, אומרים שעם ישראל ראו את המלאכים, דגלים, דגלים, והתקנאו בהם, אמרו, גם אנחנו רוצים דגלים, כן? וכן זה הדרך. אבל קודם כל נתחיל מהדבר הפשוט, לפני שניכנס כאן לתורה נפלאה מאוד מאוד של מאה שילוח, נתחיל מהדבר הפשוט שהדגל זה הדבר הפיזי, הבולט ביותר אולי, שמגיב לרוח. כן? כלומר, יש פה איזה... כשהרוח נושבת, אז הדגל מגיב. כאילו זה מין מדד כזה, מד רוח, למצב רוח האומה, האם אנחנו... כן, זה מין... המציאו איזה משהו כזה, שהוא מאוד מאוד רגיש לרוח, למצב הרוח, כן, מצב הרוח של האומה מגיב. על גבי הדבר הזה, יש כאן תורה נפלאה של מאה שילוח, קצת ארוכה, אבל שווה מה שנקרא, בואו נראה. וידבר אל משה למור, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל. איתם במדרש, מה תחזו בשולמית כמחולת המחניים? ודרש המדרש, כי זה הפסוק, קאי על חניות הדגלים. כלומר, כשהיו רואים את עם ישראל חונה בדגלים, וואו, מה תחזו בשולמית? איזה יופי, מה, בואו. כולם תסתכלו, כן? איזה מדהים זה. והעניין בזה, בחניות הדגלים היו, כל אחד ואחד עומד על מקומו הראוי לו בשורשו, והיה מכיר את מקומו. וכמו כן, גם שמות הנשיאים מורים על יקרת הנמצא בכל אחד ואחד. המיוחד בחניית הדגלים היה, שכל אחד שראה את הדגל הבין, זה התפקיד שלי, ולא קינה בחבר שלו. ולא ניסה לקחת את התפקיד שלו. כל אחד עמד על שורש האישיות שלו. זה דבר נפלא. הייתה איזו בהירות לכל שבט להגיד, אוקיי, זה התפקיד שלי. זה השליחות שלי. הרי זה שאלת השאלות שמלווה את האדם בכל חייו. מה התפקיד שלי? מה השליחות? ופתאום היה ברור להם, אחרי שהם יצאו ממצרים, עם של עבדים, ועבדים זה אנשים שכאילו אין להם אישיות, הם חסרי אישיות. מחוקי אישיות. פתאום אחרי שנה ואחרי קבלת תורה, כל אחד מזהה את הצבע המיוחד שלו. אתם מבינים? הרי, נגיד, דברי תורה, מצוות, הם אחד. אין מצווה שאחד צריך לקיים ואחד לא צריך לקיים. ובכל אופן, השפת אמת אומר, אם בחוקותיי תלכו. יש מצב שאדם הולך בתוך החוקות. כלומר, יש חוקה שאני יותר מרגיש שייך אליה, מצווה, יותר נמשך עליה, כאילו יותר, היא צבועה אצלי בצבע אחר. כלומר, למרות שהתורה, נגיד המצוות הן אחידות, אבל הן צבועות בצבע אחר אצל כל אחד.
כל אחד יש לו איזושהי שליחות, אחד נמשך לזה, אחד נמשך לזה, אחד, כל אחד יש לו את הסריטה שלו. אז הוא אומר שבעצם מה שקרה בחלוקה לשבטים, שהיא על פניו חלוקה מאוד מאוד בעייתית, למה להתחלק לשבטים? אתה מזמין את המלחמות אחים. מי צריך את ההמצאה הזאת? תגיד שכל עם ישראל אחד וזהו. אבל אתה מפספס פה איזה משהו. אתה מפספס את הגוונים, את הצבעים, את היכולת של כל אחד להתחבר לאיזשהו מקום שהוא שלו. וזה דבר גדול מאוד. עם ישראל בלי שבטים זה כמו אוכל בלי תבלינים. איך זה? אוכל, למה צריך תבלינים? עכשיו אכלנו במכון מאיר, תאכל תפוחי אדמה, ושאר לך תפוחי אדמה, תאכל תפוחי אדמה, אורז, מה היה זה? תאכל בלי תבלינים, צריך את כל התבלינים, זה מיותר, סתם, זה מונסודיום גלוטומט, איך קוראים לזה. תאכל אבות מזון, בלי תבלינים, זה לא טעים. ואז בתבלינים גם בא לידי ביטוי, בא לידי ביטוי האופי של כל אחד. אני אוהב, זה אחד אוהב פרגיות עם רוטב מירנדה, מתוק. אחד אוהב פרגיות עם רוטב חריף, אחד אוהב, כאילו, אותו פרגית, אותו אוף, אבל רוטב כזה, רוטב אחר. נהיה פה מנעד של טעמים ושייכות אישית. אז גם הדגלים מאפשרים לנו, בתוך התרי"ג מצוות שכולנו מחויבים אליהם, בכל אופן ליצור כאן איזשהו יחס אישי, איזשהו קרבה. תראו איך הוא ממש מפרט את זה. נשיא לבני יהודה נחשון בן עמינדב. נחשון מלשון כעס, מלשון נחש. ושבט יהודה היה נראה שמצוי בהם כעס. עכשיו, זה טוב או לא טוב? כעס זה דבר גרוע מאוד. אבל יש כעס דקדושה. מה הכוונה כעס? הכוונה חוסר השלמה עם המציאות. נכון? אדם כאילו רואה משהו, למה זה ככה הוא כועס? מנהיג צריך שיהיה לו כעס, הוא קורא לזה כעס נדיבות. כלומר, כל התכונה של מנהיגות זה שלא שהיא באה, הוא אומר, טוב, ככה זה, אז נסתדר. מה זה ככה זה? נשנה את זה. אז מה אם זה ככה? אנחנו נעשה אחרת. מי אמר שצריך להיות ככה? זה מנהיג. נכון? אם תבחרו בי, מבטיח המנהיג, אני אשנה את הכל מקצה לקצה. אני אעשה. אם הוא מבטיח, אז הוא גם, הוא באמת ראוי לשם מנהיג. אז הוא אומר, ועל זה מעיד השם יתברך, כי כעסו הוא מלא נדיבות. כי בן, כן, נחשון בן עמינדב, בן היינו הבנה לעומק. כן, בן זה אחד שמתבונן. אז הוא נחשון, הוא כועס, אבל הוא מתבונן למה הוא כועס, ונקרא בן עמינדב. היינו בעומק, הוא מלא נדיבות. נדיבות הכוונה רצון להתפרץ, להתרחב, לשנות. וכמו שמבואר בזוהר הקדוש, ואיש תרומות ירסנה, זה עשיו. ודוד נמי הוא איש תרומות. אומרת הגמרא, אומר הזוהר, שאני דוד, הכתיב בעים יפה עיניים. היינו, אף שנכתב בו אדמוני, שהיה נראה ככעס, כמו דיתם המדרש, כיוון שראה שמואל את דוד אדמוני מתיירא, שמה הוא שופך דמים כעשיו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, דוד הוא יפה עיניים. עשיו מדעת עצמו הורג, וזה מדעת עצמו אינו עושה רק מדעת סנהדרין. אז אם כך, מי זה שבט יהודה? עכשיו תראו, תארו לעצמכם אדם שהוא משבט יהודה, הוא כל היום הוא כועס. אגב, הצבע של שבט יהודה, מה הצבע של הדגל שלו? מי יודע? איך? אתם לא יודעים בקיצור, כתום. צבע קטמטם כזה. כתום, אדום, כן? אז זה צבע כאילו של כעס. עכשיו תארו לעצמכם אדם כועס. עד הרגע הזה הוא חי בתסכול, מה אני סתם, אני כעסן, פתאום מגיע לחשוב מן המנדם, מרים איזה דגל, אומר, מי להשם אליי? כל הכעסנים אליי, אני אסביר לכם למה אתם כועסים. אתם כועסים כי אתם לא מסכימים לקבל את המציאות, כי אתם רוצים לשנות אותה, ביחד נשנה. אנחנו בין המנדם, בואו נתבונן בכוח הכעס הזה, ומכוחו ניצור שינויים. זה נקרא, בלשון חז"ל, זה נקרא כמו טרוניה כלפי מעלה, כמו חוצפה כזה. כאילו אדם יש לו איזשהו, זה לא אמור להיות ככה, ומצליח לשנות. כעס זה אנרגיה, אם מצליחים לטייל אותה לכיוון חיובי, זה אנרגיה חזקה מאוד. והמהות שלה, שהיא מסרבת לקבל את המציאות כנתון, כעובדה. מי אמר? אז מה? לא, אני רוצה לשנות. נתן, תודה רבה, ברוך תהיה. כבר כמעט התחלתי לקוס. אללה יחליק. ברוך אתה, אדוני, אדוני. הלאה, ויששכר נתנאל בן צוהר. נתנאל היינו שהשם יתברך נותן חוכמה בליבו. בני ישכר היו חכמים. בן צוהר, לפי שהוא קטן וצעיר בעיניו, ויודע בעצמו שאין לו מצידו שום כוח, על ידי זה הוא כלי מוכן לקבל כל השפעות מהשם יתברך. וגם צעיר מורה שהוא מכיר את מקומו ממי שהוא קטן. כי אף שהשם יתברך השפיע לו בינה,
כי הוא היה הראשון בעצה להקריב קורבנות בחנוכת המשכן, קליטה במדרש, והעצה הזאת הייתה מהשם מדבר שהשפיע לו, לפי כך נקרא נתנאל, שנתן לו חוכמה, ואף על פי כן היה מכיר את מקומו ממי שהוא יודע שהוא קטן וצעיר ממנו, כי הוא יודע יהודה כבר באחיו, לפי כך הקריב יהודה תחילה. נתנאל בן צוער. חבר'ה, יש פה מישהו שהוא חכם? כן, אבל הוא צעיר? תבוא לכאן. תבוא לכאן. אל תתבייש. יש לך חוכמה. הקדוש ברוך הוא נתן לך חוכמה טוב מאוד. כאן נמצאים החכמים הצעירים, שמכירים בזה שהם צעירים, שמבינים שהחוכמה שלהם היא מהשם יתברך. זהו, עשינו כאן מפלגה כזאת, תנועה כזאת, עם הדגל של יששכר. מקבל לגיטימציה, מקבל משמעות. לזבולון אליאב בן חילון. חילון, מה אתה שומע? איך? חילוני, כן. זבולון, חוף ימים, איזה חוף? חוף דור. כן. סיפר לי איזה בוגר שלנו שהוא לומד למד עם חבר'ה חילונים באיזשהו פקולטה, עשה איתם איזושהי התערבות, שאם הוא מנצח, הם כולם באים איתו לחוף נפרד. מבחינתם זה היה חוויה מזעזעת, לבוא לחוף נפרד. הוא ניצח, הם באו איתו, כולם לתוך החוף של הדוסים. אז לזבולון, אליה בן חילון, הוא שבזה השבט נמצא כוח גדול. אתה צודק. כוח עצום. מי שרוצה להרגיש עוצמות חיים, שילך את תל אביב. איך הנמל, תראה איך, יש שם איזה דופק של חיים ככה, תל אביב חיה. וזה מורה אליה בן חילון, כי כל כוחם הוא רק מחוכמות השם שמשפיע עליהם, ואף כשיעסקו בענייני העולם הזה, ענייני חול, אלי, אב, גם אז משפיע עליהם הקדוש ברוך הוא כוח וגבורה להצליח, וזה אליה בן חילון, כי אב הוא חוכמה, וחילון הוא כוח מלשון חיל, אז הוא אלי אב, גם כשהוא עוסק בחול והוא מצליח, הוא זוכר שהכוח שלו מגיע מהאבא, מהשם יתברך. אז אליה בן חילון זה זבולון, תיקון עסקים, מצליח, יש לו מסחרה, סוחר, הולך ובא, וכל מה זוכר, מי שנותן לי את הכוח, את התבונה העסקית, הקדוש ברוך הוא. אליה בן, עכשיו תחשבו עוד פעם, עם ישראל, נגיד שבעם ישראל יש כמה אנשים כאלו שהם נמשכים לעסקים. מעניין אותם יהלומי, מעניין אותם הבורסה, מדד הניקי, מדד הפוצי, הטוצי, יש כל מיני, נכון, מדד הקק, יש גם כזה שם, כל מיני מדדים מעניינים, זה דברים שאני לא מבין בהם. וזה, והביטקוין, ויעלה, וירוויח, אתה מתחיל לדבר איתם, אתה שומע שהוא מדבר איתך בעיון. עכשיו, מה, לא נעים לו עם כל הרבנים וזה, הוא ככה, לא נעים, אז הוא מסביר, מחביא את הבורס עצמו בצד. פתאום מגיע משה רבנו, אומר לזה, תרים דגל. מה? כל הסוחרים לשם. גאוות יחידה. קדימה. תזכרו מי נותן לכם את התבונה העסקית. אליאב בן חילון, תעשו חיל, אבל אליאב. גאוות יחידה. וואו, איזה יופי. מקבלים מקום. במקום שיהיה לנו תלמידי חכמים מתוסכלים, יש לנו סוחרים מוצלחים. בסדר? בוא תהיה למקום שלך. תקבע איתים לתורה, תפרנס איתי שכר, אבל יש לך כישרון עסקי? הנה, בבקשה, זה המקום שלך, תהיה מבסוט. יש לי איזה חבר שהוא סוחר. אומר לי, תקשיב, אני זוכר את עצמי מהגן מוכר דברים. מהגן! מוכר, לא זה, נגיד, נכון, הילדים משחקים את זה? עטיפות מסטיקים האלה? ככה, ככה. רבונים, לא רעזור. יש לך את הרבה מיגור, תביא לי את הרבה מזה. לא משנה, כל הזמן ככה, כמו עבודה זרה כזה. אז אתה יודע, יש את הילדים כמוני, יש לך קלף, אתה משחק, מרוויח, הפסדת אחד, הרווחת חמש, כאילו אתה, זהו, זה פחות או יותר. ויש כאלה שהם טייקוני עסקים, אתה יודע, כאילו הוא מנהל עסקאות במיליונים, יש לו כזה, איזה דוד הביא לו מלא, הוא אומר לך, כך אחד יקר, תביא לי, כל יום הוא חוזר. הוא לא משחק עם האלה, הוא משווק, כן, זה, ואחרי המסטיקים זה נהיה גוגויים. בסדר, יש את האלה שזורקים, כל יום מרוויחים 10, הוא מגיע, יש לו פותח קופסאות, היה לנו אחד כזה בבית ספר, יש לו, היה לו תחנות בכל הבית ספר, והיה מעמיד ילדים, וזה, והוא היה, עכשיו אתה יודע, תחליף את הגוגויים באיזה, ואחרי זה היה בתיכון, אלה שמוכרים נעליים, ומוכרים את כל הציוד זה, וכל זה, כל פעם זה, בסוף אתה רואה אותו נוסע עם איזה קדילה, כאן, אני יודע, נכון? אתה מכירים את הבדיחה על ההוא שהיה תלמיד אחד, לא יודע, כלום, וזה, קיצור, גדל וזה נהיה. יום אחד הוא נוסע עם הרכב שלו עם הקדילק, הוא אומר, היא רואה את המורה שלו לחשבון. אתה עוצר טרמפים. אז הוא עוצר לו, מורה, מה נשמע?
אז הוא אומר לו, איזה יופי, מה אתה עושה? ואני, יש לי בסטות לירקות. מה? אומר לו, איזה יופי. הוא אומר, כן, שמע, אני קונה ב-5, מוכר ב-20, עושה את ה-2% שלי רווח וחי איתו. אז פתאום מישהו מרים דגל. זה לא בדיעבד, זה לא סוג ב'. אתם לכתחילה. אליאב בן חילון. אתה מקבל גאווה, איזה גאווה קדושה, טובה. גאוות יחידה הכוונה. וואלה. הלאה. ראובן אליצור בן שדהו. אליצור מלשון כוח, מלשון צור. ושדהו מורה ככל כוחו מחמת שיונק מאור גדול מהארת אור השם. כי ראובן מורה על שם ראייה, ואיש שבכל עניינים ודברים רואה תמיד נכחו את השם, ומזה בא לו גודל שמחה, כמו שכתוב, מאור עיניים ישמח לב. כן, יש לו גם כן, ראובן, שבט של מקובלים אולי, אני יודע, רואה. הלאה. לשימון, הוא עובר פה על כל השבטים, חבר'ה. ותכף הוא גם יהפוך את זה. לשימון, שלומיאל בן צורי שדאי. שלומיאל, אגב, בדיחה עוד בדיחה, אני אספר לכם בדיחות היום, בסדר? שתתעוררו. מה ההבדל בין שלומיאל לשלמזל? שלומיאל זה זה ששופך את המרק תמיד שהוא מגיע. ושלמזל זה זה שנשפך עליו. לשימון, שלומיאל בן צורי שדאי. שלומיאל היינו שליבו שלם עם השם יתברך. בן צורי שדאי, היינו. לפי שליבו שלם עם השם יתברך, על ידי זה יושיע לו השם יתברך. אז זה כאילו, זה השבט של השלמים באמונתם. הוא, אין לו ספקות, אין לו שאלות, לא נעים לו כבר, מה אין לך שאלות? אין לך חקירות? אתה לא הולך עם איזה ספר מתחת ליד של פילוסופיה? לא, אני, לא יודע, הייתי קורא לו להשבט של המרוקאים, התמימים באמונתם. כאילו, מה אתה כזאת ברוך הוא, הרבנים, משה אמת, תורתו אמת, מה כל הפלצף הזה? תגיד לנו, הלכות במנחה לערבית, זה מספיק לנו. אז מה? הנה, יש לכם שבט, שבט שמעון. הרבי שמעון, נכון? ככה אומר. ועל זה מה ש... גד אליסף בן דאואל, היינו. אף כי השם יתברך נותן לו כוח לאסוף כל הטובות שבעולם, מכל מקום יודע שיש בורא ומנהיג, ולא יבטל את התורה אף מעושר. ולפעמים נקרא לא דאואל, אלא רעואל. היינו בעת שהוא במידות האהבה, הוא נקרא רעואל מלשון רע. ובשעה שהוא יראה, נקרא דעו אל, מלשון דעו אל. בסדר? אז איזה מין שבט זה? זה מישהו שהיה יכול לעשות הרבה מאוד כסף בחוץ. כן? היה יכול לעשות הרבה כסף. היה יכול להיות איזה קופירייטר, אולי. או איזה עורך דין, או יש לו טענות ככה חזקות, אם היה עורך דין, היה... אבל הוא בוחר, הוא רוצה לעסוק בתורה. אז הוא... מחפש חבר'ה כמו, כאלה שהיה להם קריירה בחוץ, וויתרו עליה כדי ללמוד תורה. כן? יכול היה לעשות הרבה, לאסוף כל הטובות שבעולם. להיות עשיר אולי. מכל מקום, לא רוצה לבטל את התורה אף מאושר. אז הנה, עכשיו יש גם קבוצה כזאת. עזבו את כל הנאות עולם הזה כאלה, כמו רבי עקיבא, אחות עשיר או רחל, הלכו ללמוד תורה. ולכן בפרשה, אתם איתי, כן? מעניין, נכון? יצחק, מעניין או לא? זהו, אתם יודעים שיצחק אחראי על כנרת שעלתה השנה? באמת. מאז שהוא התחיל ללמוד הנדסת מים, כנרת זורמת. שנה הבאה יותר אפילו, יצחק הבטיח לי. אז לכן בפרשת קורבנות והנשיאים היו מקריבים חטות. היינו, כל אחד הבין את חסרונו, ואז היה עיקר שלמותם. כשבאים הנשיאים להקריב קורבנות, הם מקריבים קורבן חטאת, למה? כי זה היופי, זה השלמות של מחנה ישראל, שכל אחד מבין את מקומו, וגם מבין במה הוא חסר, והוא צריך את החבר שלו. ואז כל אחד מרים את הדגל, זה אני, זה הדגל שלי, אני לא אומר שאני הכל, זה הכוח שלי, אני יכול לתת את הכוח הזה לכלל ישראל, אני גם זקוק לכוח שלך. נפלא, זה שלום. שלום זה לא שכולם אחד. כן, כתוב, ואי כל הארץ, שפה אחת ודברים אחדים אצל נמרוד. הכוונה, כל הארץ דיברה רק בשפה של נמרוד. זה הכוונה, שפה אחת ודברים אחדים. לא! שעם ישראל 12 דגלים. זה השלום. זה שמחו את ירושלים וגילו בה. כל אחד מכיר מה שיש בו, וגם מכיר מה שאין בו. מה שאין בו. כל אחד הבין את חסרונו, ואז היה שלמותם, כי עיקר השלמות, האדם הוא כשמכיר חסרונו, כמו שכתוב, יקר מחוכמה ומכבוד שכלות מעט,
ועל זה זה נקרא בהקורבנות דעואל, לפי שבא, לפי שבעת שהאדם בא לשלמות, צריך להירא. הלאה. לבני יוסף לאפרים, אלישמה בן עמיות. אלישמה, היינו. במקום שהתגבר חלקו לאיזה טובה, כי אלישמה מלשון שמיעה טובה, שמועה טובה מדשן עצם, והוא, במקום שהתגבר עליו חשקו, משם יוצא כל מיני טובות. וזה בן עמיהוד, עמו הוד. והוד הוא מקום שאדם כוסף, אז כופף כמותו נגד הדבר, היינו שוכן תחתיו. ובמקום רע, צילה השם מטבח, לא תשתחווה, היינו שלא יקנה האדם תחתיו, וגם יוסף, אז אף כי לא שמע לאדונתו, כמו שכתוב במדרש, אלי שמע ולאדונתו, אליי שמע ולאדונתו לא שמע. ואף על פי כן, נשא את ביתם, וזה רומז בן עמיהוד, כי על פי רצון השם יתברך, יחשוף לטובה. קצת ארוך, כן? אלי שמע בן עמיהוד. כן? אלי שמע, כשהוא שומע שיש איזשהו חלק, שומע טוב, אז הוא מתגבר. אבל במקום שמתגבר עליו היצר הרע, הוא מודה. עמיהוד, הוא מודה, עוזב, כאילו מודה ועוזב ירוחם. כופף קומתו כנגד הדבר. כן, הוא מצליח להתאפק, כמו יוסף. למנשה גמליאל בן פדצור. גמליאל מלשון גימל, שיש לו פסיעה לבר, כמאמר הזוהר, גימל יהיב. בן פדצור, היינו אף במקום שיפסה לבר, יפדה אותו הצור. זה שבט חשוב מאוד, שבט מנשה גמליאל בן פדצור. אתם מכירים אנשים שיש להם יצר הרפתקנות? מכירים? יש שיר של אריק איינשטיין, אני אוהב להיות בבית. יש כאלה לא אוהבים להיות בבית. כולם רוצים לטייל. מעניין אותו סכנות אולי, מעניין אותו. כאילו יש לו איזה יצר כזה שהוא רוצה. איך הוא אומר? גמליאל, גימל, יש לו פסיעה לבר, כן? כמו האות גימל. מה עושה האות גימל? כל הזמן יש לה רגל קדימה. תירגע, שב בבית. לא, אני רוצה גם. אז מה איתו עם האדם הזה? הוא לא חלק מזה? יש לו דגל. שבט ההרפתקנים. לא סתם משה רבנו לוקח את שבט מנשה, חוצה אותו לחצי ושולח חצי מהשבט לגור איפה? בעבר לירדן, בגולן. בואו ננצל את ההרפתקנות שלהם ואת הנועזות שלהם. יהיו מאיר הר ציון כאלו, יכבשו נחלה חדשה. יש לזה מקום. הקדוש ברוך הוא ישמור אותך. גמליאל בן פדצור, הקדוש ברוך הוא יציל אותך מכל הצרות, מכל מיני סיירים כאלה, כל מיני נווטים, כל מיני כאלה שמנווטים לבד בלילה. הקדוש ברוך הוא ישמור אותך. צריך כאלה גם בעם ישראל, נכון? כל מיני מאיר הרציון כאלה. מאיר הרציון בכוחו. מעניין למה אנחנו מדברים עליו. מעניין מתי הוא נפטר. בטח הוא נפטר עכשיו. תכף נבדוק את זה. אבל אדם אחד, בודד, הציב כאלה סטנדרטים לצבא כולו. בהתחלה ב-101, אחרי זה בסייר צנחנים, אחרי זה בכל חטיבת צנחנים, אחרי זה בכל הצבא יצא שמו, שהוא הרים את כל הצבא. אין, לא חוזרים בלי לבצע. זה מאיר הרציון. לא חוזרים בלי לבצע. הלך 40 קילומטר. כל כיוון בפעולת חברון, 40 הלוך, 40 חזור, הגיע ביצע בלילה של שלג. אלו לא חוזרים בלי לבצע. מנווטים, לבד, כאילו, לא מפקירים פצוע בשטח. כאילו, נהיה עיקרון של... הקדוש ברוך הוא שומר עליו, שמר עליו הקדוש ברוך הוא שמר עליו, נפצע, קיבל כדור בצוואר, בפעולה על משטרת הרהואה, והדוקטור, איך קראו לו? ינקלביץ'. הציל את חייו, נכון? עשה לו ניתוח עם ה... קנה של האוזי, חדיר לו שאוכל לנשום. יש כאלה אנשים, גיבורים, מנואל מורנו כאלה, הולכים לבד. גם יהיה בן פדצור. רגל פשוטה, מה? 14 במרץ. מה אנחנו עכשיו, איזה חודש אנחנו? כמה זה מאי אחרי מרץ? קרוב, לא? חודשיים. מה זה חודשיים בינינו? בעברי, מתי בעברי אבל? מי, ויקיפדיה לא הכניסו? שבור אותה. חומיקה צריך להזכיר אותו, כי יום ירושלים, הוא גם נלחם בירושלים, מאיר הרציון. היה פצוע, הגיע ללחם פה. אז גמליאל, הוא מלשון גימל וכו', יש לו פסיעה לבר, והקדוש ברוך הוא פודה אותו. לבנימין אבידן בן גדעוני, לפי שבנימין היה עומד על הספר, הוא מקבץ כל מיני טובות שבין האומות המכניסם לישראל, על זה נאמר עליו בן גדעוני. שהיה מכיר איזה טובה אינה ראוי, והוא מגדע אותה ואינו נוטלה. שמעתם? יש כאלה, יש להם נטייה לתרבויות זרות. הוא רוצה לשמוע על קוד ספר פילוסופיה, לשמוע מוזיקה וזה, והוא אומר, רגע, זה טוב, זה לא טוב. זה יכול להיכנס פנימה, זה לא יכול להיכנס פנימה. כמו שהצדיקים לוקחים לפעמים מנגינות של גויים ועושים להם גיור. אז יש לנו, עם ישראל יש לו כאלה שמעניינת אותם האוניברסליות, והם רוצים לראות איזה דברים מהאוניברסל אפשר להביא פנימה.
לנטוע בתוכנו, וזה לא יגרום נזק, אלא יברך אותנו. יש לנו מה ללמוד מאומות העולם, בין אם זה לפעמים דברים של סדר, דברים של שלטון. זה ברור שהעובדה שמדינת ישראל קמה מתוך האומה הבריטית, נתן לנו הרבה מאוד תשתית. אתה כבר יודע, הבריטים זה, יש להם כבר 1,000 שנים של מסורת שלטונית. אז אתה יודע איך נראה, איך נראית מדינה, איך נראה משרד בריאות, איך נראה משרד... תמיד זה מאוד מפעים אותי, איך מדינת ישראל, איך שהיא קמה, היא הקימה מערך לבריאות הנפש. מי חושב על זה? אתה כאילו עסוק בלהילחם על החיים שלך ולקלוט עולים? מישהו שהוא מרגיש לו טוב בנפש, אתה... מכיוון שאתה מסתכל אחורה על הבריטים, אתה אומר, אה רגע, איך... הנה, יש להם משרד בריאות, הנה אלה המחלקות, טוב, אז נקים גם אצלנו, לוקחים איזה פסיכולוג, בוא תקים... מה? הטאבו. הטאבו זה בריטי או טורקי? כן, זה ברור שזה ככה. ככה המהר"ל אומר שעם ישראל לא סתם קם מתוך מצרים, כי מצרים הייתה כאילו תרבות שלטונית ואנחנו לומדים מהם. אז גם הבריטים, היינו קמים מתוך האימפריה הטורקית המושחתת, כן, הגרוע מאוד. קמים מתוך הבריטים, אתה גם יודע איך נראה צבא, איך נראה המחלקות, חטיבות, יש כאילו מסורת שלטונית. אז זה בנימין בן, אבידן בן גדעוני, מאוד מאוד מעניין. לפעמים זה גם עניינים של נגינה, מוזיקה, איזה מוזיקה אפשר לשמוע את זה. יש צלומות העולם, יש יצירות מופת, כן? נדמה לי שאומרים שבאך זה משהו, משהו, משהו. מה? כן, נכון. הלאה. לדן אחיעזר בן עמישדאי. אחיעזר הוא שיכול להושיע את עצמו, ובכל מקום שצריך לצמצם עצמו, הרי הוא עומד מצד צפון שמורה על צמצום. הוא מצמצם את עצמו. בן עמישדאי, אנו שגם השם מטבח יעזור. דן, הוא יכול להסתדר לבד. גיבור. הוא לא צריך טובות מאף אחד. בכל אופן, הוא מצמצם את עצמו. אז זה שבט של בטוחים בעצמם כאלו, של אנשים שמרגישים שיש להם, לא צריכים עזרה. הנה, יש לכם, אל תרגישו. ומלמדים אותם, תצמצמו את עצמכם, תשאירו מקום גם לאחרים. לאשר פגיאל בן אוכרן, היינו שמפגל טובה שהיא נאחרה, שבמקום שהוא מסופק פן אין זה ברצון השם, לא יקבל אותה. אז זה אשר, שבט כזה שהוא... הייתי קורא להם היום אולי דגל קצת חרדי. כאילו, איפה שזה לא ברור לי, מסתפק, אני מחמיר. יש לזה מקום. תראו, אני אומר, אתם יודעים שאני אוהב אהבת נפש. כל אחד מבני ובנות ישראל אני משתדל, ודאי ודאי את אחינו החרדים. ודאי. אנשים הכי קדושים בעולם. הכינוי, החברה החרדית, מספר את הסיפור. כאילו, אני ירא, אני מפחד. מפחד ממה? שאולי יש בזה נדנוד איסור, אולי יש בזה ספק, אז אני פורש, אני מחמיר. האם יש לגישה אותי מקום בעם ישראל? או שאתה אומר, תקשיב, יש כללים, כללי פסיקה. אם זה עומד לפי כללי הפסיקה, בסדר, יש דעה שמחמירה, לא צריך להחמיר זה. תשובה, זה לא המיינסטרים, אבל יש לזה מקום. יש מקום שבעם ישראל תהיה קבוצה שהיא יותר מחמירה, בחרדה, ביראה. וזה אשר פגעיאל בן אוכרן. איפה שזה אחור, איפה שזה לא גלט, הוא נמנע. האם זה מה שמוביל את עם ישראל? לא. האם זה מה שעומד בהנהגה? לא. אבל זה קבוצה, שבט, מותר, לגיטימי. יש להם, כנראה הדגל, אני לא זוכר את הצבע, אולי שחור לבן. לנפתלי, אחירה בן עינן. כי מישהו משוקע באהבה דבר אחד, אין לו ראייה ברורה שידע מהו חלקו. ואחירה, היינו שהיה מאוחר לקבל הטובה. הוא מיישב עצמו היטב ואינו משוקע בהתאהבה. בן עינן מורה כי על ידי זה יש לו עיניים יפות לראות את חלקו השייך לו, כי לכל שבט ושבט חלק השם והשפיע להם, חילק השם והשפיע להם לכל אחד אור וחיים בפני עצמו, ואין חלק אחד דומה לחברו. לדעתי עיקר החידוש בדברי המאה שילוח נמצא בנפתלי, אחירה בן עינן. קודם כל נפתלי, דורשים את זה בחסידות נופת לי, שהוא מתוק, יש לו מתיקות מיוחדת, זה השבט הכי מתוק. אבל נפתלי זה גם סיבוכים, נפתולי אלוהים נפתלתי, זה מפותל. מי זה הטיפוסים בעם ישראל שהם הכי מתוקים, אבל גם הכי מסובכים, והכי רע, הם הגיעו מאוחר, נכון? מאוחר לקבל הטובה, הוא כאילו הגיע מאוחר, מי הם? איך? בעלי תשובה. הכי מתוקים, הכי מסובכים, פוטל, העסק מפוטל, הוא חוזר בתשובה, כולו באורות, אבל ההורים שלו לא חזרו איתו בתשובה. אז הוא מגיע לבית של ההורים שלו, מה לעשות, אתה לא יכול להתחמק מזה, אתה לא יכול לעקוף את ההורים שלך, נכון? ואז נולדים לו ילדים,
אז הוא רוצה להבין שלו לחנך על טערת הקודש, אבל סבא וסבתא רוצים לקחת אותם לסיבוב בתל אביב. מסובך, הכל מסובך, אין איזה. אבל זה מתוק, הכי מתוק. והם הגיעו מאוחר. כלומר, הוא היה מאוד מאוד רוצה, אולי הבעל תשובה, להיוולד מגיל אפס באיזה תלמוד תורה. אבל הוא חזר בתשובה בגיל 20, 25, 30. אז הוא אומר, קודם כל תבין, אדון בעל תשובה, וזה תהליך מאוד משמעותי שעברו בעלי התשובה בעם ישראל, שאתה שבט. אתה לא אמור להיבלע ולהיטמע בשבט החרדים, או בשבט הדתי-לאומי, או באיזה משהו, העיקר שלא ישימו, לא ישימו עליך לב שאתה בעל תשובה. לא. יש לעם ישראל שבט, והוא שבט חשוב ומתוק, שהוא נקרא שבט בעלי התשובה. וזה שבט בפני עצמו, ולעולם, לעולם, הם לא יכולו לטשטש את זה. בעלי התשובה, בסדר? לא, אתה לא תוכל להיות, איך אמר לי פעם, זה בעל תשובה? הצלחתי להיות סופר חרדי, אבל לא הצלחתי להיות חרדי. כאילו, תמיד זיהו אותי. תמיד עלו עליי, כאילו... מה אני אגיד לך? הוא אומר לי, תשמע, בסוף שאני שומע צפירה ביום הזיכרון, לא משנה כמה יוכלו לי את הראש, זה, אני לא יכול לא לעמוד. אני לא יכול, כאילו, אני, זהו, אני... תרגלתי, כאילו, מהילדות. יש משהו שאתה לא... אז זה שבט. שהגיע מאוחר. יש לו את הפריבילגיה להתבונן, היינו היה מאוחר לקבל הטובה, הוא מיישב עצמו היטב, ואינו משוקע בתאווה, בין השאר כי הוא כבר עבר את כל התאוות והכיר אותם ופרש מהם, בין עינן שמורה על זה יש לו עיניים יפות לראות את חלקו השייך לו. הבעל תשובה מבין בדיוק מה החלק שלו, הוא לא מנסה להיות חלק, שם זה הכי מסוכן, שהוא ינסה להיות מי שהוא לא. מי שהוא לא. הרבה עשו כרשב"י, אומר בעל שם טוב, ולא עלתה בידם, ניסו לחכות את רבי שמעון. תבין, תבינו. שיש חלק משמעותי לשבט הזה שנקרא שבט בעלי התשובה, שהוא כנראה גשר, הגשר האמיתי בחברה הישראלית, שהוא מכיר את העולם החילוני, אבל כל כולו בתוך העולם הדתי, שהוא יוצר איזה משהו חדש. יודע להשתמש גם בכלים של חול, הוא גם לא כך מחויב לכל החשבונאות הדתית, שכאילו, הוא לא דופק חשבון, הוא לא מכיר, אז הוא פורץ למעלה, כאילו אין לו... מחדש את כולם, מרענן את כולם, זה נפתלי, נופת לי, שהוא גם מתוק וגם מסובך. כשכל אחד מכיר את מקומו, כשכל אחד מכיר את האות שלו, כשלכל אחד יש דגל, וכל אחד מכיר מה יש בו וגם מה אין בו, יש שמחה בעם ישראל, יש שלום בעם ישראל, יש שמחה בירושלים, יש הרבה דגלים בירושלים. שנזכה להניף הרבה דגלים, אמן ואמן. חזקו ואמצו.